היום אנחנו משחקנו כדורגל טוב, אני חושב שבאחרונה בכלל הקבוצה מאוד מאוד יציבה. כל המשחקים האחרונים אנחנו משחקים טוב, מסודר, הנעת כדור מאוד מאוד יעילה, שמתחילה כמעט שלא ראיתי כדור אחד ארוך, שמתחילה מהחלק האחורי, דרך הקשרים, הצטרפות טובה, משחק אגפים טוב, עשינו שערים יפים, באמת היום זה בא לידי ביטוי בשערים, ועוד החמצנו, אתה יודע, אם נגד מכבי באר שבע החמצנו כל כך הרבה, אז היום הצלחנו סוף סוף להכניס את הכדורים, והיום בהחלט שיחקנו כדורגל טוב. אנחנו שחקנו כדורגל טוב היום, באמת, הכי טוב שאפשר. טוב, אי אפשר בלי מה שיקורה ובלי ההתחרות. אני אומר, אני טוב בכדורגל, דבר איתי, אני יכול לענות לך. אנחנו משחקים טוב ואנחנו יציבים, וזה הדבר הכי חשוב. לא רק אני שיחקתי, אני חושב שכקבוצה היינו נראים כמו שצריך היום. עשינו דברים באמת טובים, בחלק ההתקפי, בחלק ההגנתי, הקבוצה נראתה טוב. אני חושב שיש בקבוצה הזו המון פוטנציאל. המון שחקנים מוכשרים, אני שמח שהבאנו את זה למגרש היום. אני חושב שמבחינתי בכל אופן, איך שאני רואה את הדברים, איך שלא נסובב את זה, העונה הזו היא עונה מאכזבת מבחינתנו. אני מקווה מאוד אבל שנסיים את העונה הזו בטעם טוב, שנמשיך לצבור כמה שיותר נקודות, ננסה לעשות בגביע את המקסימום שלנו. אני חושב שכמו שאמרתי, יש פה הרבה כישרון, אבל איך שלא נסובב את זה, יש לנו עונה מאוד מאכזבת. כשאתה מדבר על טעם טוב, זה כרטיס לאירופה? כרטיס לאירופה, גביע המדינה, יש לנו עוד מטרות השנה. אנחנו צריכים לדעת לשמור על המסגרת כמה שיותר ולסיים כמו שצריך. אני חושב שבתקופה האחרונה בכלל להוציא את המשחק בקריית שמונה, שגם שם לא שיחקנו משחק כל כך רע. הפסדנו את המשחק, אבל בסך הכל אני חושב שהקבוצה ב4-5 משחקים האחרונים נראית באמת טוב, נראית יותר טוב בכל אופן ממה שהיינו בתחילת השנה. אני מקווה שאנחנו נלך ונשתפר עד הסוף. התחלנו את העונה לא טוב, עשינו לא מעט טעויות, אנחנו שנים על זה ביוקר. אנחנו רואים את המיקום של הקבוצה בטבלה, אנחנו ערים לזה ואנחנו יודעים שאנחנו צריכים להשתפר. היום משחקים אנשים שבמשחקים קודמים אולי היו חסרים, לקח זמן לפורמט הזה לעבוד. לא תמיד יש לנו את כל השחקנים ברשותנו, ועכשיו שההרכב פחות או יותר רץ, ראינו משחק טוב מאוד של השחקנים, ראינו משחק מצוין של קטן. באמת, מזמן לא ראינו משחק כזה שלו, שהוא הוביל את הקבוצה לצירופים ולכדורגל טוב. אתה יודע, בכדורגל צריך סבלנות, אבל כשאתה רואה, כשיש דרך ואתה רואה את הקבוצה שהיא מתייצבת ומשחקת, אז אני מאמין שהקבוצה הזאת תלך, הכישרון שלה הוא גדול, הגרעין הוא מצוין, אנחנו לא מוותרים אף פעם לשלב שחקנים צעירים בכל הזדמנות שיש. ובסופו של דבר, מכבי חיפה, כמו מכבי חיפה, תמיד צריכה להיות למעלה. והיום היה חשוב מאוד המשחק קודם כל כדי לנסות ולהתבסס בפלייאוף העליון, שהכל צפוף שם, להיאבק על אחד הכרטיסים מאירופה כמו שאנחנו תמיד עושים, ולהצליח גם בגביע.